משק ללא תנועות הון במשטר שער חליפי נייד. הממשלה מגדילה את ההוצאות שלה ומממנת את הגידול באמצעות הטלת מיסים, מה שנקרא דלטה G שווה לדלטה T, תקציב מאוזן. מה שקורה לנו בשלב הראשון, כאשר הממשלה מבצעת הרחבה פיסקלית, זה משפיע על שוק התוצר. בשוק התוצר יש לנו ביקושים גדולים יותר, כאשר הביקושים גדלים לתוצר, עקומת IS מוסטת ימינה, עקומת IS מוסטת ימינה, נסיט את העקומה ימינה ל-IS1. כאשר העקומה הזו מוסטת ימינה, אנחנו עוברים בשלב המיידי לרמת תוצר גדולה יותר ל-Y1. כאשר התוצר גדל, בנקודה הזו נקרא לה B, כאשר התוצר גדל, היבוא גדל, כיוון שהיבוא תלוי חיובית בתוצר. כשהיבוא גדל, הביקוש למטח גדל. כשהביקוש למטח גדל, אז כאן בשוק המטח שיש עקומות ביקוש והיצע רגילות, הביקוש למטח יעלה, כיוון שיש לנו עכשיו רצון לצרוך יותר יבוא, אז לכן אנחנו צריכים יותר מטח, הביקוש למטח גדל, ומה שיקרה בשלב המיידי, יהיה לנו פיחות בשער החליפין. פיחות בשער החליפין הוא שוב משפיע על התוצר באופן של השפעה של הייצוא. כלומר, הפיחות גרם עכשיו לגידול בייצוא. הגידול בייצוא יבוא לידי ביטוי שוב בתזוזה ימינה של עקומת IS, תזוזה ימינה של עקומת IS ל-IS2, וגם במקביל עקומת CA, שזה הייצוא שווה ליבוא, היא גם מוסטת ימינה, כיוון שיש לנו גם גידול בייצוא וגם גידול ביבוא, כלומר שיווי משקל גדול יותר פה, בנקודה הזו. אז אנחנו מקבלים רמת תוצר פה בנקודה C, נקרא לה נקודה C, רמת תוצר גבוהה יותר, עם שער ריבית גבוה יותר. בשוק הכסף, עלייה בתוצר תביא לעלייה בביקוש לכסף, לכן תהיה לנו הסטה ימינה של עקומת L ונעלה לשער ריבית גבוה יותר בשוק הכסף. נראה עכשיו את התיאור הזה באמצעות אותיות. אז יש לנו מצב כזה. המצב שמתואר, בשלב ראשון הממשלה מגדילה את G, מממנת באמצעות הגדלה של T, זה גורם לכך שהביקוש המצרפי גדל, ועקומת IS מוסטת ימינה, IS1, והתוצר גדל. זה שלב ראשון. בשוק המטח, עלייה בתוצר תביא לעלייה ביבוא, הביקוש למטח גדל. אז יש לנו Y גדל, גורר אחריו IM גדל, גורר אחריו פיחות בשער חליפין. ושוב, אנחנו עוברים עכשיו לשוק התוצר. עלייה של שער חליפין תגרור עלייה בייצוא. עלייה בייצוא תגרור להסטה ימינה של עקומת IS, ושוב, התוצר יעלה, וגם CA ינוע ימינה, שיווי משקל ברמה גבוהה יותר. כלומר, יש לנו שיווי משקל של אקספורט פחות אימפורט ברמה גבוהה יותר. התוצאה הסופית של כל ההתרחשות הזו, שנאפיין אותה באמצעות דוח מקורות ושימושים ובאמצעות דוח היווי הון, אז מה שקורה לנו, מבחינת התוצר, בסופו של דבר, התוצר במשק גדל, G גדל, כיוון שהתחלנו מזה היה לנו גידול בהוצאה הממשלתית, I ראינו קטן כיוון ששער הריבית עולה, והשאלה מה קורה ל-C, האם C עולה או C קטן. מצד אחד, C עולה כיוון ש-Y גדל, אז ההכנסה הפנויה גדלה. מצד שני, C קטן, כיוון שהמיסים עלו וזה מקטין את ההכנסה הפנויה, אז אנחנו תכף נפתור את הדילמה הזו. מה שכן אנחנו יודעים שאקספורט פחות אימפורט
שניהם גדלו, אבל עדיין אנחנו שווים לאפס כיוון שאנחנו בשיווי משקל. בוא נבדוק מה קורה בדוח היווי הון למשתנים האחרים, ולפי זה נסיק מה קורה ל-C. אנחנו יודעים שההשקעה במשק קטנה כי שהריבית עלה. אנחנו יודעים ש-SG נשאר קבוע. אנחנו גם יודעים ש-SB לא השתנה, כי לא היה לנו נתון על SB. מה שחייב להוריד את החיסכון זה SB, כלומר ההכנסה הפנויה. אז ההכנסה הפנויה חייבת לקטון. אם ההכנסה הפנויה קטנה, זה אומר שגם C חייב לקטון. אז דרך דוח היווי הון אנחנו לומדים שהצריכה הפרטית במשק קטנה. ומה קורה לחיסכון, ל-S הכללי, לחיסכון הלאומי, גם הוא קטן. זאת אומרת, התוצאה הסופית I קטן, S קטן, C קטן, Y גדל, E שער חליפין גדל. אז אלה התוצאות. התוצאות הנכונות שלנו, התוצר יגדל, ייווצר פיחות בשער חליפין, שער הריבית יעלה, הצריכה הפרטית תקטן, ההשקעות יקטנו והחיסכון הממשלתי לא ישתנה, החיסכון הלאומי יקטן והחיסכון האישי יקטן. אלה התוצאות הנכונות.